אז אחרי שראינו איך עובדים עם משפט תבנין, בואו נראה למה צריך משפט תבנין. אוקיי? אז צריך להבין שהרבה פעמים נקבל מעגל שהוא די מורכב. רואים את זה יותר טוב במה שאני קורא תורת חשמל חלק ב'. כשלומדים מקצועות כמו אלקטרוניקה תקבילית, אני במקרה גם מלמד אלקטרוניקה, שם המעגלים הם מאוד מאוד מורכבים, ואם ננסה לפתור אותם, אוקיי, וצריך לפתור אותם לפעמים כמה פעמים, זה עבודה מאוד זיזיפית ומאוד מאוד קשה. רוצים לפשט את העניינים. לפעמים, אגב, אם לא נפשט את העניינים, המעגל הוא כל כך מסובך, שזה הוא בלתי פתיר. איך זה יכול להיות? אני אראה לכם על מה אני מדבר. אוקיי, אז הנה, מה שאני אומר בעל פה, גם כתוב כאן בקובץ, אני לא אקרא פה מילה במילה, אלא אני אסביר באופן כללי. איך אני אראה לכם את זה בדוגמה פשוטה? למשל, אם דוגמה, אדי החליט שלאור החגיגה שעשינו לכבודו, הוא עוזר, הוא עושה ככה משהו טוב לכולם. הוא החליט שביום שישי, כשיהיו כבר נחזור למכללה, אז הוא יעשה לכל אחד ארוחת בוקר אישית. טוב, לא להתרגש יותר מדי, ארוחת הבוקר שהוא מתכוון לעשות, זה לדוגמה חביתה אישית, או בצעת עין, מה זה משנה, הכל אותו דבר. אוקיי, אז איך הוא עושה את זה? נורא פשוט. זה למשל הרצפה, יש לאדי כאן קיריים, פה יכול לשים מחבטות, אוקיי? ופה מקמו לאדי ארון מלא מדפים, אוקיי? שיש בשם מלא מלא תבניות ביצים. אוקיי? מה אדי עושה? איפה אדי? הנה הוא. עושה את זה קצת יותר גדול. אדי, אתה איתנו או לא? נראה לי הוא לא פה. כוכב הערב ולא פה? מה עשינו בזה? טוב, לא משנה. אדי עושה את הדבר הבא. הוא הולך כל פעם, הולך כאן לארון הוורוד, מוציא שתי ביצים, לוקח אותם, מגיע לפה, שובר את השתי ביצים במחבת, מתגן את החביתה, נגיד מביא לניסי. יופי, נקסט. עכשיו צוריאל מבקש, אין בעיה. הולך בחזרה לארון, לוקח שתי ביצים, וחוזר בחזרה לקיריים, מכין חביתה, מגיש לצוריאל. נקסט, עכשיו רואים מבקש, אין בעיה. הולך עוד פעם, מביא שתי ביצים, חוזר, חבר'ה, אתם מבינים כבר את הסרט. יש לו הרבה חביתות להכין. אתם מבינים שבשיטה הזאת הוא הולך, הולך ובא, הולך ובא, הולך ובא, הולך ובא. הוא אומר, תגיד לי, אתה עושה צחוק מהעבודה? מה אתה עובד ככה? תביא את התבנית, שתשב אצלך. הוא אומר, לא, זה קשה, בחייך. להרים שתי ביצים כל פעם, זה בקטנה. זה צ'יק צ'ק אני עושה את זה. אבל לקחת תבניות ביצים, זה כבד. אומר, אבל תשמע, מה אתה עושה? ההליכה שלך, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, זה לוקח יותר זמן ויותר מאמץ, מאשר פעם אחת תתאמץ, ותיקח איתך כמה תבניות ביצים, פעם אחת תשים את התבניות ביצים פה, ואתה עכשיו אתה תראה שאתה תתקתק את החביתות האלה הרבה יותר מהר. פעם אחת תעבוד קשה, ולא כל פעם תעשה
עבודה קטנה ועוד עבודה קטנה ועוד עבודה קטנה. העבודות הקטנות האלה מצטברות לסכום מאוד גדול. עדיף פעם אחת להתאמץ, אוקיי? ואז אתה מתקתק את כל החביתות האלה כמו שצריך. דוגמה נראית קצת מטומטמת, אבל זה בדיוק הקונספט שמאחורי תבנים. מה העניין? אני למשל, יש לי מעגל כלשהו, שהוא מכיל 30 חוגים, 40 חוגים, אפילו 100 חוגים, השמיים זה הגבול, אוקיי? ולמעגל הזה אני רוצה לחבר, יש לו שני חוטים של מוצא. אני למשל רוצה לחבר רמקול. ואני רוצה שהמערכת תעביר לי אספק מירבי, כלומר שהרמקול יעבוד בצורה האיכותית ביותר. אוקיי, אין בעיה. אבי, תביא רמקולים. רמקול של 2 אום, רמקול של 4 אום, רמקול של 5 אום, של 8 אום, 10 אום. יאללה, בוא, אם אתה במעבדה, תחבר את הרמקול הרלוונטי, ההתנגדות הרלוונטית, הרמקול למי שלא מבין זה הראל. חבר פעם 2 אום, תפתור את המעגל, יש לך פה 31 חוגים, תפתור את זה, או תלך למעבדה, תמדוד מה קורה, אוקיי? תרשום בצד, יש לך אספק כזה וכזה. נקסט, אחרי זה תיקח את ה4 אום, שים אותו פה, ותחשב עוד פעם, 31 משוואות, או תעשה מדידה במעבדה, תרשום בצד. חבר'ה, אתם מבינים כבר שאני הולך לחזור על 2 אום, 4 אום, 5 אום, 8 אום, 10 אום, לפעמים יש לי גם יותר. עכשיו, אני צריך כל פעם לפתור 31 משוואות. אתם נורמלים מה זה? כל פעם לפתור 31 משוואות, יגידו לי אנשים, אבי, אבל נו בחייך, המשוואות כמעט לא משתנות, אתה משנה משהו קטן. צודקים. ובכל זאת צריך לפתור כל פעם 31 משוואות. לך תקליד את זה, תסדר את זה. זה לא נוח. מה אני אומר לבן אדם שרוצה לראות איזה רמקול הכי מתאים לו? פשוט מאוד. פעם אחת תעבוד קשה. עזוב, אין רמקולים עכשיו. תעיף את הרמקול. פעם אחת תעבוד קשה. תפשט את המעגל שיש לך. האורגינל עם ה-30 חוגים, תפשט אותו לאי-תבנים ואר-תבנים. ועכשיו חבר'ה, גם תביאו לי 10 רמקולים לעשות מדידות או תרגילים. נו באמת, הבאת לי עכשיו רמקול? יאללה, מה אתה מפחיד אותי? זה מעגל טורי, ואם בכלל אני יודע מה זה עברת הספק מרבי, בכלל חיים טובים. אבל נגיד ואני לא יודע את זה. כלומר, עדיף לי ועדיין לפתור מעגל טורי, מאשר לפתור מעגל עם 31 חוגים. נו, למה שמישהו בכלל יחלום לעשות 31 חוגים? בדיוק כמו הקטע עם הביצים. הוא אומר, מה, אתה נורמלי? אתה יודע שבשביל לחשב את אי-תבנין, אני צריך לעבוד קשה בשביל זה? ואתה יודע שצריך לעשות גם תרגיל אר-תבנים? עוד תרגיל את זה, תגיד, אתה נורמלי? זה כמו לסחוב את התבניות ביצים. עזוב, טוב לי כל פעם לעשות 31 חוגים, כן, 31 משוואות, משנים משהו קטן, אבל יאללה, בקטנה. אומר, תגיד, אתה שומע מה אתה אומר? רק להציב את ה-31 משוואות כל פעם במחשבון מחדש, זה סרט. תקשיב, פעם אחת תעבוד קשה. תמצא את התבנין שלך, את המעגל תבנין, אפשר על ידי המרות, כן? אבל אני עושה את זה באמצעות משפט תבנין. מצאת את זה? יאללה. תביא מצידי סט 10 רמקולים, ואז בקלי קלות אני מחשב לך, מודד לך, you name it. מבחינת הרמקול, הוא, אם תיתן לו את המעגל המקורי, או את המעגל הפשוט שאני עשיתי פה, הוא לא מרגיש בהבדל. מה נוח לי? ודאי שנוח לי להסתכל על המעגל
שהוא כמה שיותר מפושט. זה הקונספט מאחורי בעצם משפט תבנים. שאני רוצה פעם אחת לעבוד קשה, ואני מפשט את המעגל, ואחרי זה אני יכול לחזור על אותה עבודה. אבל אני לא מתרגש מזה, כי זה נהיה מעגל טורי, וזה נהיה תרגיל כליל ביותר. אוקיי, הנה בואו תראו. עכשיו, יש, אתם רואים שסרטטתי פה בדיוק את אותה דוגמה שאמרתי לכם, רמקול זה דוגמה טובה לתורת חשמל. יש לתבנין שימוש יותר קריט, וזה עם רכיבים לא לינאריים. רכיבים שהם בעצם, הם לא לומדים אותם בתורת חשמל רגילה. מה זה רכיב לא לינארי? למשל, מישהו זוכר? מישהו יודע? דיודה וזה? נכון. דיברנו כאן? נכון. אופיינים, זה קשור לאופיינים. נכון. באופיינים למדנו שאנחנו מתעסקים בתורת חשמל עם רכיבים שהאופיינים שלהם זה קו לינארי. אז יש לי מקור מתח אידיאלי, יש לי מקור מתח מעשי, יש לי התנגדות, יש לי למשל מקור זרם אידיאלי, יש לי מקור זרם מעשי. שימו לב, המכנה משותף לכל הדברים האלה, אלו קווים ישרים. חיים טובים, זה ממלכת תורת החשמל. בתורת חשמל חלק ב', שזה בעצם אלקטרוניקה, אלקטרוניקה תקבילית, לומדים על רכיבים די פשוטים, כמו למשל דיודה, שבדיודה, חבר'ה, האופיין שלה נראה ככה. חבר'ה, ומי שקצת עבד בחיים שלו יודע שדיודה זה רכיב יחסית פשוט, אפילו כמעט פרימיטיבי. כמה שהוא פרימיטיבי, הוא הרבה יותר מסובך מרכיב הכי מסובך שיש לי פה בתורת חשמל. אתם רואים, הגרף הוא לא לינארי. אם אני, כל פעם אני אחשב את הרי בקו לינארי, השיפוע הוא אותו שיפוע. לעומת זה, כאן, אם אני אעשה את השיפוע, כלומר, נגזרת, עבור כל נקודה ונקודה, אני אקבל שיש לי שיפוע אחר כל פעם. זה מסבך מאוד מאוד את החיים. ואם אני אקח רכיב נורא יסודי, שקוראים לו טרנזיסטור, שהאופיין שלו בין היתר, אני לא מראה עכשיו את כל האופיין, הוא נראה ככה. שימו לב שגם כאן, רואים, יש לי פה עקמומיות כזאת. ברך. כשאני אנסה לפתור תרגילים עם רכיבים לא לינאריים, זה בלתי פתיר. למשל, אם אני אתן לכם את התרגיל הבא. זה למשל, כמה שזה נראה אולי גועל נפש, אבל זה רכיב, זה מעגל, שמכיל רק רכיבים לינאריים, נטו. אוקיי, תעשו את זה מתחצמתים, תעשו את זה זרמי חוגים, תעשו אמרות, תפשטו את המעגל יחסית לרמקול באמצעות משפט תבנין. מה אכפת לי? מה שתעשו זה טוב. אבל יש לכם מלא דרכי פתרון. אבל אם אני לוקח את הרמקול המסכן שלי הזה, ואני שותל במקומו רכיב פשוט, פשוט, פשוט. מי שזוכר, לדבר כזה קוראים דיודה. או ניקח דיודה שאתם יותר מכירים היום, לד. ואני רוצה לדעת מה עוצמת כמה לומנים, אוקיי, הלד הזה יפיץ. חשוב לי. אני רוצה לעשות תכנון, תאורה, דברים כאלה. זה דברים שתעשו אותם בשנה ג' שבין היתר גם הפרויקט שלכם. טוב, אני רוצה לחשב. תגיד, מה, זה מצחיק אתה. מה הקשר תורת חשמל לעוצמת תאורה? פשוט מאוד. דברים נורא בסיסיים. כמה שיותר זרם במעגל, בדרך הלד, סליחה. רגע. כמה שיהיה לי זרם יותר גדול דרך הלד, אני אקבל... אני אקבל עוצמת תאורה יותר גדולה. טוב, חכם בלילה, איך אתה יודע את הזרם בלד?
זה לא נגד שאתה יכול לעשות חוק הום. איך עושים את זה? האופיין שלו לא מאפשר לי לעשות חוק הום. עכשיו, שתלמדו שנה הבאה אלקטרוניקה תקבילית, אתם תראו שיש כל מיני קומבינות. מה זה נקרא קומבינה? רואי, תקשיב, כפרה עליך, הלד, אתה יכול להחשיב אותו כמו דומה לאופיין של רכיבים, לינאריים. כן, אבי, אבל אתה לא רואה, יש פה הפרש, בטן כזאת. עזוב, בחייך, זניח. ואז יראו לכם שהדיודה, אני יכול להחליף אותה, כמו מקור מתח והתנגדות בטור. איך עושים את זה? זה לא הזמן, זה לא השיעור שלנו עכשיו. זו דרך אחת, להשתמש בקירוב לינארי. ככה זה נקרא. אחד אומר, אבי, אני לא רוצה קירוב לינארי, אני רוצה מדויק. איך אתה עושה את החישובים? תשובה, אם אני רוצה לעבוד עם הדיודה כמות שהיא באמת, בלתי פתיר. אתם רואים את המעגל הזה? אני לא יכול לפתור אותו. אין איזה תשובה. עד כדי כך, צריך לדעת שלמשל, אם מישהו, מה זה אין איזה תשובה? זה איך נותנים מערכים רגע, יש לי לכל דבר פתרון, והסבלנות, מסבירים לך. למשל כאן, מה שיש לנו פה זאת משוואה לינארית, ודאי שיש לזה פתרון, סליחה שאני אומר, כל טמבל יודע לפתור את זה, x שווה 2. זה תפתרו ידנית, מחשבון, מה אכפת לי? אתם יודעים לפתור. אוקיי, אבל מה יקרה אם אני אתן לכם בצד השני את הדבר הבא? למשל, לא זה. זה תחפש עד מחר איך לפתור את זה. אתה לא יכול לפתור. למה? כי יש לנו פה שתי פונקציות ממשפחות שונות. זאת פונקציה לינארית, וזאת פונקציה מעריכית. זה בדיוק, זה קצת מתאר, זה האופיין של הדיודה אגב, הוא מהמשפחה, של משפחה מעריכית. מה שלא תעשו פה, אתם לא יכולים לפתור את זה. לא ידנית. בלתי פתיר. לכל הגאונים שרוצים לעשות פה, אבי נעשה לן על שני האגפים, יופי. אז תחלצו את ה-X האדום, אז אתם תישארו עם לן בצד שמאל. טוב, אבי, נעשה בחזרה, היא בחזקת. כל הפטנטים שתעשו, אתם תמיד תישארו עם משהו בלתי פתיר. מה, תגיד, אין איזה פתרון? ברור שזה פתרון. אם תכניסו את זה לסולב, הוא ייתן לכם פתרון לדבר הזה. כי המחשבון הוא לא פותר. המחשבון הוא מציב בצורה מאוד חכמה ערכים, אבל הוא עושה את זה נורא מהר. הוא אומר, רגע, אם נציב x שווה 1, זה עובד? בוא נראה. לא, זה לא עובד, טוב. x שווה 2, זה עובד? לא, זה לא עובד. x שווה 3, זה עובד? רק הוא לא עושה את זה כמוני, כמו בסטה בשוק. הוא מתקתק את זה, ממש מריץ את זה נורא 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 מהר. קוראים לשיטה הזאת, זה לא שהמחשבון גילה את זה מעצמו, זה על ידי שני אנשים, אחד בשם ניוטון, אחד מגדולי הפיזיקאים, אפשר להגיד גם המתמטיקאים בכל הדורות, אייזק ניוטון ואדון רפסון. זו שיטה כזאת, שיטת ניוטון-רפסון. הרי ניוטון פיתח את הדבר הזה, לא היה לו מחשבונים או קל וחומר מחשבים, הוא היה צריך לפתור דברים מאוד מסובכים, אז הוא פיתח את השיטה. ששוב, זה הצבא, אבל הצבא חכמה, על ידי צמצום, נקרא לזה, מרחבים בתחום המספרים, ואז אתה יותר ויותר מתכנס לכיוון התשובה האמיתית. מי שרוצה, יעשה חיפוש בגוגל על ניוטון רפסון וילמד את זה יותר, זה לא קשור לתחום לימודים שלנו. זו דרך אחת. דרך אחרת, העבודה ממש שחורה, זה בוא נציב
X שווה 1, X שווה 2, ממש. בלי יותר מדי חוכמות, לזה קוראים אנליזה נומרית. בן אדם נורמלי לא עושה דבר כזה, נותן את זה למחשב. המחשב מציב את זה נורא מהר, והוא מקבל. חבר'ה, אין לי לא מחשב ולא מחשבון. מה היינו עושים פעם לפני הסולב הזה? מה, אנחנו צריכים עכשיו להשתחוות לסולב? מה, איך אתה פותר דברים כאלה? אז התשובה היא שכל מי שלמד פעם אלקטרוניקה יודע שלמשל המעגל כמות שהוא עכשיו, איך שהוא נראה לכם בצורה כזאת, הוא מסובך מדי, ולכן הוא בלתי פתיר. מצד אחד אני רוצה לעשות מתחי צמתים, מצד שני, איך אתה אוכל את הלד הזה? הוא לא רלוונטי. מה עושים? אומרים, אדוני, בוא תפשט לי את המעגל, לא אולי, אתה חייב לפשט את המעגל יחסית ל-LED. כבר אם מקודם זה היה RL שהוצאתי אותו החוצה ופישטתי את המעגל, הנה, תפשט המעגל יחסית ל-LED. אוקיי, מה אני אבקש ממך? תמצא לי את המתח בין שני הדקים, תקרא לזה E-Tevenin, תמצא לי את R-Tevenin, ההתנגדות שאתה רואה בין שני הזה, ואז המעגל ייראה ככה. עכשיו, בשעה טובה מוצלחת, תחזיר את הלד שלך. אבי הגאון, מה עשית בזה? נו, עוד פעם, יש לך מעגל ליניארי, זה בירקרק, מול משהו שהוא מעריכי. גם זה בלתי פתיר. נכון, אתם צודקים. גם זה בלתי פתיר. אבל, יחי ההבדל. יש עוד דרך שלא אמרתי לכם אותה. הלד, האופיין שלו הוא כזה. והאופיין של החלק הירוק, הרי מה זה E-Tevenin ו-R-Tevenin? זה מקור מתח מעשי. מסכימים או לא מסכימים? כן. אם נסרטט את האופיינים... יש נקודת עבודה. אם נס... שזה מה שחשוב. הנה, עכשיו הגענו לזה. אם אתה תסרטט את האופיין של המקור מתח המעשי, E-Tevenin ו-R-Tevenin, ותסרטט על אותו מערכת צירים, הרי שימו לב, זורם בשניהם אותו זרם, זה המכנה המשותף, יש בהם אותו זרם, אוקיי, אז תדע לך שאני רואה את הפתרון, הנה הפתרון, משהו שמקיים, זרם שמקיים, זה ציר זרם. ברגע שתמצא לי, כי חייב להיות ביניהם אותו זרם, כי זה מעגל טורי, איפה שיש להם אותו זרם, אני יכול גם עכשיו למדוד על הציר מספרים, אני יכול להגיד לך כמה המתח יהיה על הדיודה. אז אתה עושה פתרון גרפי, אבי. כן, נכון. אבל את הפתרון גרפי הזה אני יכול לעשות רק כשהמעגל נראה ככה. כשהמעגל היה בצורה כזאת, חבר'ה, איזה אופיין יש למעגל החום הזה? אין לו אופיין. אין לזה. יש פה סלט. אי אפשר לעשות מזה אופיין. כלומר, אם אני רוצה לפתור תרגיל, אפילו הכי פשוט באלקטרוניקה תקבילית, עם לד אחד עלוב ומסכן, אני חייב, לא אולי, חייב לפשט המעגל לטבנים. כלומר, מה שאנחנו עושים פה בתורת חשמל בתור... תרגיל בפני עצמו, כי אב יום טוב ינודניק והוא מכריח אותנו. אם תבואו, תלמדו אצלי אלקטרוניקה תקבילית, ואגב, אתם יכולים להיכנס עכשיו לסרטונים שלי באלקטרוניקה תקבילית, שלימדתי השנה ושנה שעברה, אתם תראו, אני לא מתחיל את התרגיל עד שאני לא עושה תבנין, כי המעגל הוא מסובך בפני עצמו, עד כדי שהוא בלתי פתיר. יותר מזה אני אראה לכם. שוב, חלק מהדברים אתם תבינו יותר שנה הבאה. אני עושה את זה פה, כי אני יודע שזה יעזור לכם אז. כשתלמדו בעזרת השם טרנזיסטורים,
אפילו הטרנזיסטור הכי בסיסי שיש בעולם. מי שלמד פעם אלקטרוניקה מכיר את המעגל, R1, R2, RC, RE, יש פה מקור מתח מסמנים VCC, אולי עכשיו אתם מבינים, שנה הבאה, תזכרו, אתם תגידו, בוא נה, הזכרנו בדיוק את החומר שאנחנו לומדים עכשיו, ואני רוצה לדעת, דברים נורא פשוטים, אני רוצה לדעת את הזרם פה, תלמדו בהמשך שקוראים לו IB, ואת הזרם פה קוראים לו IC, ואני רוצה לדעת את המתח פה שקוראים לו VCE. אני לא אכביר יותר מדי ממילים, כי זה חורג את התחום לימודים שלנו כרגע, אבל אתם תראו שלמרות שעושים לטרנזיסטור מודל לינארי, קירוב לינארי, כלומר, לקחתי את האופיין, ואני מתייחס אליו כמו אל קו ישר, ולא משנה עכשיו איך אני עושה את זה, אוקיי? עדיין, התרגיל הוא בלתי פתיר. למה? כי אתם תראו שבשביל לפתור את התרגיל הזה, יהיו לי כאן חוג אחד, חוג שתיים, חוג מספר שלוש, תגידו, מה הבעיה? מה שלך לעשות שלוש משוות בשלושה נעלמים? הבעיה היא שיהיו לי פה שלוש משוואות בחמישה נעלמים. בכל תרגיל שאני אעשה. מי שרוצה, יסתכל בפלייליסט שלי על טרנזיסטור BJT, יש שם בדיוק את ההסבר. חבר'ה, שלוש משוואות בחמישה נעלמים, בלתי פתיר. תחפשו עד מחר איך לפתור את זה. חסרות לי שתי משוואות. ועד מחר תנסו להביא את המשוואות, לא יצא, אין אפשרות, פשוט, אין אפשרות להביא עוד שתי משוואות. וזה תרגיל פשוט, כליל. יש לנו פה מורה, ידעי לכם, זה תרגיל קל. כן, כי כבר אוטומטית, מה עושים? בחיים האמיתיים, בדרך כלל יודעים, זה כיתה י' או י' א', תלוי איזה מגמה, תלוי איזה זה, אוטומטית המורה אומר, חבר'ה, צריך לעשות תבנין, לפעמים גם לא אומרים את המילה הזאת, רואים, יש נוסחה, אתם תראו, שבפועל המרצה, הוא מנתק את הטרנזיסטור, הוא מפשט את המעגל יחסית לטרנזיסטור, לפי הכללים שאנחנו למדנו היום, ואז הוא מגיע למעגל הבא. קצת הגזמתי עם האובי. E-Tevenin ו-R-Tevenin. באלקטרוניקה הרבה פעמים קוראים לזה VBB ו-RBB, לא משנה עכשיו למה, אז זה בדיוק אותו דבר. הנה הטרנזיסטור שלי, ואני מחבר איזה צבע עשיתי שם, כתום. אוקיי. ועכשיו, כבר אתם רואים שהמעגל נראה פחות חוגים, אבל תאמינו או לא, שאפילו זרמי חוגים לא צריך פה. שוב, חורג מתחום הלימודים שלנו, תסתכלו על זה בסרטונים ביוטיוב, אני פותר את זה עם שני טיולים. שני טיולים פשוטים, ואני פותר את המעגל. כל זה בזכות משפט אבנין. ממצב של בלתי פתיר בעליל, אין לי סיכוי לגעת בו, אני לוקח את המעגל והופך אותו לפתיר מאוד, אפילו בלי זרמי חוגים. מי עשה לי את זה? משפט אבנין. אני מפשט את המעגל יחסית לרכיב הלא לינארי שלי. זה השימוש היותר רציני למשפט אבנין. לפשט מעגל יחסית לרכיבים לא לינאריים. כרגע אתם לא תראו את זה, כי זה רק יהיה בשנה ב', אבל אני מכין את הקרקע, אוקיי? חשוב מאוד. ודיר בלקום, אני מזהיר אתכם, שהמורה שנה הבאה של אלקטרוניקה, לא יבוא יגיד לי, תקשיב אבי, אם לא יודעים שום דבר, לא יודעים אפילו מחלק מתח. אז אני אגיד לו, אוי ואבוי, כי אני לימדתי אתכם תבנין מעולה. אתם צריכים לדעת את החומר פיקס,
כאשר עוד פעם את הפירות של זה, אתם תקטפו גם במבחן השנה, אבל אתם צריכים את זה גם לשנה הבאה, לא לזלזל. אז בואו נחזור עוד פעם לתיאוריה. אוקיי, כמו כן, אם נתנו לנו מעגל עם רכיבים לא פשוטים, כוונה לא לינארים, הסברתי לכם הרגע מה זה, אוקיי? נרצה לפשט את שאר המעגל על מנת להקטין את סיבוכיות החישובים. אז יש את הדוגמה הזאת של הרמקול, שאני רוצה לדעת איזה רמקול לתאם למערכת שלי, ככה שהיא תעבוד באספק המרבי, כלומר סאונד הכי איכותי, במקום לפתור כל פעם 31 חוגים, פעם אחת אני עובד קשה, פישטתי את המעגל, ואז אני פותר מעגל טורי פשוט, תביא לי מלא רמקולים, זה לא מפחיד אותי. זה אופציה אחת. אופציה שנייה, שגם אותה אנחנו בלי נדר נראה בתורת החשמל, שנלמד בעזרת השם קבלים, ויותר מזה אתם תראו את זה בהרחבה באלקטרוניקה ספרתית שנה הבאה, אוקיי? זה מה שאתם רואים פה, יש כאן מעגל, נראה לכם קצת מוזר, יש פה מקור מתח שנותן גל ריבועי, מי שיודע מה זה אומר, ואני רוצה לדעת מה יהיה מתח המוצא. עוד פעם, אני יודע שאני מדבר חצי סינית, אבל בשביל לפתור את התרגיל הזה, צריך להשתמש במשוואה שקוראים לה משוואת הדפקים. יש רק בעיה קטנה. משוואת הדפקים לא רלוונטית אם המעגל אין בו רק קבל אחד ונגד אחד ומקור מתח אחד. טוב, בוא נראה. קבל אחד יש. נגד אחד אין פה. צריך לפשט את המעגל יחסית לקבל. ולכן עושים תבנין יחסית אליו, מוצאים אי תבנין יחסית אליו, ואר תבנין יחסית אליו, ואז המעגל נראה ככה. אני את פעם, אני לא נכנס יותר מדי להסביר בדיוק, ספציפית הוויאאוט פה זה לא בדיוק עוד הוויאאוט, אבל תבינו את העיקרון. אני צריך את זה לשימושים חשובים ביותר באלקטרוניקה ספרתית. עוד דוגמה, זה הרגע מה שהראיתי לכם, עם הדיודה, או שזה יהיה לד, אוקיי? הדבר הזה כרגע הוא בלתי פתיר, המעגל שמופיע פה. בלתי פתיר. לא גרפית ולא חישובית. להציב מספרים לבריאות, אבל לא לכולנו יש מחשב כזה שיכול להציב. מה אני עושה? מפשט את המעגל, הוא נראה בצורה כזאת, ואז הנקודת חיתוך, זה מה שקוראים, אדון רואי, נקודת עבודה, כן. כשמה כן, הנקודה הזאת מתארת לי מה המתח והזרם בדיודה או בלד או בטרנזיסטור שהם כרגע עובדים בהם. זה השילוב של תורת חשמל רגילה, לינארי, עם רכיב לא לינארי. אז אם אני מסכם את כל הדברים האלה, אוקיי? יש לי חמישה שימושים למשפט תבני. ראינו עד עכשיו העברת הספק מרבי, אין שאלה בכלל, חובה להפוך את המעגל לתבנין, כי אנחנו יודעים שאז RL שווה ל-R תבנין, ואז פותרים את המעגל בקלות. שימוש נוסף, תראו אותו בשנה הבאה, בקטנה במגמה שלכם, שימוש משוואת הדפקים, חובה, לא רשות, חובה לעשות משוואת הדפקים. לצערי הרב, לפעמים יש מורים שמלמדים סמי משפט תבנין, חצי כזה. הם עושים את אר תבנין, אבל אחרי זה את הניתוח, הם, עזוב, לא צריך אי תבנין, בוא נסתדר לבד. לדעתי, סליחה שאני אומר, סתם מסבך את הסטודנטים. חבל, ברגע שיש לי את האי תבנין, יחד עם אר תבנין, המעגל נהיה כליל ביותר. יש סרטון דרך אגב, שעשיתי אותו לא מזמן, למי שיצא לראות ביוטיוב, נראה לכם שנייה אחת, שגם מוקלט לתלמידים אחרים, אם תיכנסו אליי לערוץ, אז יש לנו, רגע, יש פה סרטון שעשיתי אותו לא מזמן, ספרתית פור דאמיס, רואים את הסרטון עם הרקע הצהוב? אוקיי? יש פה, זה תרגיל חריג, תרגיל מאוד קשה.
אבל לפתור דברים כאלה בלי לעשות משפט טבנין, זה מסבך מאוד מאוד מאוד, לפעמים זה נהיה בלתי אפשרי. אז טבנין הוא הכרחי לדברים האלה. אוקיי. מציאת נקודת עבודה של דיודה בתקבילית, חובה לעשות טבנין. מציאת נקודת עבודה של טרנזיסטור, גם באלקטרוניקה תקבילית, חובה לעשות טבנין. וחיסכון בזמן פטירת המעגל, זה כבר בתורת חשמל, זה לא חובה, אבל אני קורא לזה, מי שלא עושה שם טבנין, אני קורא לזה פרייר, כי במקום שנפתור את המעגל שלוש פעמים, אני פותר אותו פעם אחת, ואז אני מריץ את שאר הסעיפים בזריזות. אוקיי, נראה לכם דוגמאות תכף. שאלות עד לכאן, חבר'ה? אין שאלות. אוקיי, עכשיו איך עושים את זה? דרך הפתרון הראיתי לכם מקודם, היא גם כתובה כאן בצורה מסודרת. מנתקים את הרכיב בין שתי הנקודות שיחסית לנו מבצעים את ההמרה. מתחילים בחישוב הרטבנין בדרך כלל, משתקים מקורות אנרגיה, הכל כתוב לכם פה. אוקיי, מוצאים את ההתנגדות, איך שתנוח לכם, עם חישוב התנגדות רגיל, או עם מקור בוחן וזרמי חוגים, תעשו מה שאתם רוצים, יופי. אחרי זה חישוב אי-טבנין, מחזירים את כל המקורות, עדיין מושא המרה, הטרנזיסטור, הדיודה, הקבל, הראל, עדיין מנותקים, מוצאים את המתח בין שתי הנקודות איפה שהיה שם הראל, אוקיי? ה-UAB הזה ברקם, רקם זה כאילו ריק, שזה פתוח שמה, קוראים זה E-Tevenin, איך כדאי לעבוד, יש לכם הרבה כלי עבודה, אני לא אומר שחייב עכשיו כל תרגיל לעשות מתחי צמתים למתקדמים, אם מישהו רוצה לעשות את זה, אני לא אגיד לו לא, מותר, אוקיי? אבל יש לנו הרבה כלי עבודה, לאבדי זה מזכיר לי, בזמנו, אבא שלי, אליו השלום, היה חשמלאי, אז אלו תמיד בכיס, מי שמכיר, טסטר, טסטר של חברת צ'מפיון, טסטר כזה חזק, מי שמכיר את זה, אז הוא, הייתי אומר לו, אבא, ואתה צריך לתקין הרבה את הקולות, הוא אומר, יאי בני, אתה צעיר, רואים שאתה לא מבין עניין, תראה, זה טסטר חזק, זה מברג, אני יכול מה, אתה רוצה בורג שטוח, פותח אותו, פיליפס, פותח איתו, הוא יכול לעשות איתו הרבה דברים. הוא היה עם כלי עבודה אחד, יכול לעשות הרבה, לתקן הרבה תקלות. אני, מה לעשות, לא כזה משוכלל, אני בא עם סט מברגים, סט כלים, ככה, כי יש לי גם מה לעשות תקלות, או כל מיני עבודות, שאבא שלי לא היה מקבל, הוא היה מקבל X תקלות מסוימות. לי יש, אני מתקן דברים, אופה, יש פה פתאום בורג משושה, בורג כוכב, בורג משולש, מה זה הדברים האלה? בשביל כל אלה יש לי מברג, אוקיי? ויש לי ביטים, מי שמכיר, אני יכול להחליף, מה אתה רוצה, פיליפס, כזה, אלן, משושה, משולש, כוכב, אתה לא מפחיד אותי, יש לי הכל. אני מסתכל על כל השיטות שלימדתי אתכם בתור כלי עבודה. אתם לא חייבים להשתמש בכל הכלים. כל פעם, לפי מה שנוח. אם למשל אני רואה תרגיל, שנוח אותו לפתור במרכאות עם מברג שטוח, יעני עם ניתוח של מעגל טורי מקבילי או מעורב, אז לא להיות טמבל ולהביא לי עכשיו, אבי, אני אביא לך פלייר פטנט ונסובב את הבורג. אני לא אומר, זה אפשרי, אבל למה אתה מסבך את החיים? כלומר, אני עובד לפי סדר עדיפות מסוים. אם אין ברירה, אני אשתמש גם בזרמי חוגים. אתם רואים, יש פה סדר עדיפות מסוים. יש גם פה שיטה שלא לימדתי אתכם עדיין, סופר פוזיציה, עוד ניגע בזה, זה דבר נדיר מאוד מאוד מאוד. אבל בדרך כלל, אני עובד לפי סדר עדיפות כזה. אם יש לי אפשרות לפתור במילמן, ולא במתחי צמתים למתקדמים, מה השאלה? תעשה מילמן. אבי נוח לי מתחי צמתים למתקדמים, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אני תמיד הולך מן הקל אל הכבד. כתבתי פה, גם בצד, לעתים קרובות, נוח ומומלץ לעבוד עם מתחי צמתים למתקדמים,
כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. העיקר תגיעו לאותה תוצאה, הגעתם לאיתבנין והרטבנין, מסרטטים את המעגל, ואז פותרים, מחזירים את ה-RL שלי, או את הקבל, או מה זה לא יהיה, ופותרים. הערה. אני הראיתי לכם כרגע משפט תבנין. יש משפט דומה מאוד מאוד מאוד. קורא לו משפט נורטון. מניסיוני הקטן, אני לא מלמד משפט נורטון. אבי, אבל ישאלו במבחן. נכון. מה נעשה? במידה ויבקשו מעגל נורטון, בגדיל, תעשו את המעגל תבנין לפי משפט תבנין, לפי אמרות, מה אכפת לי? ביקשו אבי מעגל נורטון, מה הבעיה? תעשו טריק רובוטריק על מעגל תבנין שקיבלתם, וזהו. ויש לכם את המעגל נורטון. כי מניסיוני הקטן, אנשים, אני אגיד את זה ממש פה בקצרה בהקלטה, אני לא אפתור מזה תרגילים, בשביל משפט נורטון צריך לנתק את העומס ולשים במקומו קצר. זה מבלבל את האנשים לצערי הרב במבחן, ואז צריך למצוא את הזרם קצר שיש שם, זה אי נורטון, וצריך למצוא את ההתנגדות המשתקפת שיש שם באמצעות מתחי צמתים ומקור בוחן, בלגן. מכיוון שאנשים מתבלבלים, אני לא מראה את זה אפילו, מי שרוצה שיחקור באינטרנט שלו לבריאות, גם יבקשו מעגל נורטון, תמיד תעשו תבנים, ואז נפשט אותו עם טריק רובוטריק למעגל נורטון. זהו, קצר ולעניין. זאת התיאוריה של משפט תבנים. שאלות עד לכאן. אז לא הבנתי כל כך מה ההבדל, אם סיימנו בסוף, אנחנו מגיעים מתבנין לנורטון. כי למה צריך ללמוד נורטון מחדש? זה, אתה אומר פרקטיקה. לא, אם זה כזה פשוט, אז למה צריך ללמוד את זה? כי סוף סוף זה משפט בפני עצמו, אוקיי? שני משפטים נפרדים, אבל מאוד מאוד דומים. בוא אני אגלה לך סוד. המורה שלי עליו השלום, זה שנפטר לפני כמה עכשיו כבר, כמעט חודשיים, יותר מכל כבר חודשיים, חודשיים פלוס, הוא עליו השלום היה מאוד יקה. אתם לא זכיתם להכיר אותו, חבל, אם הוא היה מלמד אתכם שנה ג' הייתם מודים לי שהוא באמת מורה מעולה. הוא היה מלמד לפי הספר, מאוד מאוד מסודר. עכשיו, הוא היה רגיל לרמת מתמטיקה, שסטודנטים באים ברמת מתמטיקה של 4 יחידות לפחות. הוא בא עם 5 יחידות. בוא נאמר את האמת, זה לא מה שקורה בכיתות היום. ואני בלשון המתה אומר, בסדר? בתוך עמי אנוכי יושבת. ואז כשהחבר'ה הם ברמה מתמטית די גבוהה, אין שום בעיה לתקתק את הדברים האלה ולהראות את ההוכחות, ולהראות לכם את הדברים, והסטודנטים לא מתבלבלים. אבל מה לעשות? הדורות הולכים ויורדים. והסטודנטים קשה להם. עכשיו, לא באנו פה לרדת על סטודנטים, זה לא אינטרס שלי, לא שלי, ולא של רמון. עליו, זה, אף אחד לא רוצה לרדת על הסטודנטים. רוצים לעזור להם להצליח. אז אני קצת יותר מחובר לקרקע כדור הארץ, אני קצת יותר צעיר ממנו. אמרתי לו, רמון, סליחה, אתה המורה שלי, אבל מחילה מכבודך, תפסיק ללמד משפט נורטון, כי זה מבלבל את הסטודנטים. מספיק. תעשה רק תבנין, ואחרי זה עושים אמרה, טריק או בו טריק. יאמר לשבחו, הוא היה ענוותן, למרות שאני התלמיד שלו, שמע בקולי ועשה ככה. וראה פלא, הסטודנטים הפסיקו להתבלבל, ויאללה, זרמו עם זה. בסדר? אז לא צריך להסתכל, זה מצד אחד זה חיסרון שאני לא מראה לכם את זה. זה מראה שהרמה ירדה. אבל מצד שני, יאללה, אני יכול לחיות עם זה. זה לא נורא כל כך. בסדר? תמיד תעשה, תבני. לא, אני רואה את זה כאמרה ממעשי למעשי, אז לכן לא הבנתי את זה. עוד פעם, כי אתה למדת אצלי, כי אני לימדתי אותך בתור, אחרי חוק אום, אתה כבר למדת ישר טריק או בוטריק. טריק או בוטריק, אני עושה מזה עניין גדול, בשביל לחסוך לך את הפנצ'רים האלה. אתה לא מבין כמה. אם אני לא, יש פה אנשים שלמדו כמו אלונה וכו', אגיד לך, בוא הנה, אנחנו שלמדנו פעם, לא התעסקנו כמו שהוא עושה, עושה מזה עניין גדול. כי אני בכוונה
חוסך לכם את המתמטיקות הקשות. בסדר? למשל, ראינו בזרמי חוגים, אני עשיתי אתכם משפט ושי למקורות זרם. במקום משפט ושי, אפשר לעשות דבר שקוראים לו סופר חוג. אז אדון הראל, אם אני לא טועה, יודע לעשות את זה. נראה לי ששלח לי אפילו לבריאות. זה לא כזה מסובך למי שחזק במתמטיקה. בוא נאמר את האמת, כל הכיתה פה חזקה ככה? לא, בלי לפגוע באף אחד. אם כולם הייתם ברמה מסוימת, חבר'ה, הייתי מוריד את רמת השטויות שלי ורמת ההפשטה שלי, אבל אנחנו לא שם. אנחנו נצליח בעזרת השם, בגלל זה אני מתנהג כמו חצי מטומטם, אבל העיקר תבינו, מה זה משנה? עוד שאלות, חבר'ה. אין שאלות. מצוין, אז רק שנייה אחת.